משתבש מולד. כמה טוב השם משתבש מולד. לא יודע מה קורה בעולם. הרבה אנשים באים אליי. חרדות, חרדות, פחדים, מה קרה? אדם צריך להילחם. החרדות והפחדים זה מחשבות לא נכונות, מחשבות של כפירה. אדם צריך להילחם על האמונה. מה פתאום? אבא אוהב אותי, אבא עושה רק טוב עם הבן שלו, אבא לא עושה רע עם הבן שלו, אבא יעשה איתי רק טוב, תמיד יהיה לי רק טוב. להילחם על ידי מחשבות של האמונה האמיתית, אדם להילחם, יעקור את כל הכפירות, לא היוך, תחזיקו באמונה.